Check it out, check it out, check it out, check it out. Yeah, yeah, I'm feeling it now. את אישה אחרת משהי בגיל 30? בחיצוני חד משמעית. חד משמעית? כן. כאילו, אני מרגישה את זה. בואי, אני מתבגרת. שזה גם מהמם, ואני כבר רואה בתמונות שאני נורא אישה. זה סופר מחמיא לי שכזה לקחו אותי כפרזנטורית של אסתי לאודר, ושוב, יש בזה משהו נשי כזה. זה גם כאילו מותג שממתג את עצמו, זה מאוד יוקרתי ומאוד מאוד. נשי, פחות ילדותי. אבל זה גם מאלץ אותי באמת כל הזמן לטפל באור, כי כן אני כל הזמן מול מצלמות, וכן אני כל הזמן בקלוז-אפים, את יודעת, מאוד קרובים של צילומי ביוטי, ואת יודעת, אני גם נורא בספורט, ואני מאוד אוהבת את זה, אבל זה דווקא הסיבה שבגלל שאני כל כך מודעת לגוף שלי, בגלל שאני כל כך מכירה את הגוף שלי, אני מרגישה איך הכל נהיה פשוט הרבה יותר קשה והרבה יותר לאט. ובפנימי, אנה. בפנימי אני אפה. כן? בואי נדבר על זה. לא היית רוצה להיות רווקה שוב? וואי, איזה פחד. פחד. מה קרה לך? הלכתי לעשות תוכנית טלוויזיה בשביל לא להיות רווקה. כאילו, הכי נואש שלי. בואי, מה נעשה? דייטים לא עובד. אנה, אבל את זוכרת את זוכרת שבאת אליי לטיפול וסיפרת לי שאת הולכת לעשות תוכנית כזאת? את זוכרת מה אמרת לי? מה אמרת לי? שאין סיכוי שתמצאי שם אהבה. את עושה את זה כאילו... זה נכון, אבל... אין סיכוי. כל הדבר הזה היה טעות, כאילו מבחינתו. הוא כאילו בא כי איזה חברה משכה אותו, כי הייתה מלהקת, ואמרה לו, אני חייבת להראות שאני עובדת כאילו כזה סטייל, תבוא. הוא אמר, סבבה, כי הם היו באיזה ערב כזה התפזרות. ואז בבוקר אמרו לו, אתה זוכר שאתה בא לאודישן? אמר, ממש לא. כאילו, זה קרה בלילה ואני שכחתי מזה. ובואי, אחרי דייט השני לא נפרדנו יותר. מדהים. זה כאילו כזה. כאילו, נכון? כולם בא, כשזה זה זה זה, ואני יאללה עם הזה זה זה זה, אני לא מאמינה לזה. את עכשיו ההוכחה לצעירות. מה זה, אני מיס... כשזה זה, זה זה, נקודה. זה האג'נדה שלי עכשיו בחיים. בדיוק מה שקרה לי.